Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. ברצוני גם להבהיר שלא ייתכן שתהיה תגובה אחרת בפיו של אדם נורמלי, אדם אנושי, וסוף סוף אפילו פסיכולוג אינו אלא אדם אנושי ולא קוסם, ללא כל הבדלי גזע, דת או כל קנה מידה אחר. שאלתו של הסנגור, אם כן, אתה אומר שנכנס עניין של רגש ברשימה זו. Ich habe die Frage noch nicht beantwortet. Yes, in reply to your last question, I was observing and interacting with these defendants according to the technique known as participant observer. This means participant observer as one human being among others to find out the psychological cause of the greatest tragedy in human history. As such, I reacted as a human being, and the whole world reacts to it as human beings. The only people who could have thoroughly investigated these events and not be moved by them would be the same kind of characters as I designated as the murderous robots of the SS. These events are being judged judicially and psychologically by human beings, and they are being judged in human terms all over the world. עדיין לא עניתי לשאלתך הקודמת. ובכן, בתשובה לשאלתך האחרונה, כן, אני ערכתי את מחקריי בתור משקיף משתתף. נקטתי בשיטת המשקיף המשתתף בחוויותיהם, במחשבותיהם של הנבדקים כאדם בין בני אדם, כדי לרדת לסוף דעתם ולהבין את התולדות האנושיות האיומות הללו. האנשים היחידים אשר לא נתרגשו לשמע כל הזוועות הללו, אשר לא הניעו עפעף, היו דווקא אנשי הטיפוס הזה אשר תיארתי אתמול, הגולם הרצחני, איש האס-אס. אבל אנשים נורמליים הם היושבים בדין על טיפוס זה, הן בחס המשפט והן במעבדה המדעית הפסיכולוגית. אנשים שופטים אותם ודנים בהם בכל העולם כולו. כוונתנו לא הייתה שחקירת העד תיפתח עכשיו מחדש, אלא לאפשר לבאי כוח הצדדים לשאול שאלות נוספות לאור המסמכים הנוספים שהוגשו. אני מבקש לשים לב לזה. יורשה לי להפנות תשומת ליבו של בית המשפט לכמה קטעים מן המסמכים המצורפים לתף 1177. הראשון, זאתי הודעתו של G.H. הול ממשרד החוץ
הבריטי, אולי אקרא לזה מיניסטריון החוץ הבריטי, מ-5 ליוני 44 לדוקטור ויצמן. בסוד חמור כי נעשתה הצעה אשר הועברה על ידי הסוכנות לפינוי היהודים הסובלים מרדיפות הנאצים. מסופר כאן שב-19 למאי הגיע נציג מהימן וידוע של הציונים ההונגרים לאיסטנבול במטוס גרמני בלוויית סוכן גסטאפו הונגרי. בהמשך המכתב מפורטת העסקה כי הנאצים מציעים במקום להשמיד את שרידי היהודים ברומניה, הונגריה, פולין וצ'כוסלובקיה לאפשר הוצאתם לספרד או פורטוגל אבל לא לפלסטינה, וזאת תמורת 10,000 מכוניות וכמויות מסוימות של תה, קפה, קקאו וסבון. כאות אימון הם מוכנים לשחרר מיד 5,000 עד 10,000 יהודים בלי שיקבלו כל תמורה. הם גם מוכנים לשקול החלפת יהודים כנגד שבויי מלחמה גרמניים. זה כותב איש משרד החוץ האנגלי לדוקטור ויצמן, כאילו דוקטור ויצמן אינו יודע על כך? היו הודעות, כפי שהסברתי לבית המשפט, שהסוכנות הייתה מעבירה לירושלים באמצעות משרד החוץ, זאת אומרת דרך הנציבות העליונה בירושלים, למשרד החוץ. תמסרו לדוקטור ויצמן בעניינים כאלה שהסוכנות ידעה ממילא שהחומר מוכרח להגיע, או אותו חומר צריך להגיע לידיעת משרד החוץ. זה היה קשר יותר נוח ויותר מהיר. רגע, התאריך לא ברור לי. זה מ5 ליוני. כן, אדוני. מתי הייתה השיחה ב-19 ליוני, אני חושב. ב-11 ליוני. אז האם זה קודם לשיחה? כן, זה קודם לשיחה, מפני שעוד לפני כן הרי נפגש ברנט עם חיים ברלס ונציגים אחרים של הסוכנות באיסטנבול. כן. זה על סמך הדיווח הראשון. כן. שהגיע לסוכנות, והסוכנות מיד מודיעה לויצמן. כן. זה בעצם תוכן ההודעה מן הסוכנות בירושלים המיועד לויצמן באמצעות מיניסטריון החוץ הבריטי. הסוכנות היהודית מביעה חששה כי אם לא תהיה האפשרות להציל את היהודים ההונגרים, הצ'כים והרומנים, גורלם נחרץ. בעודה מעריכה את הקשיים היוצאים מן הכלל, היא חושבת שיש לעמוד בפני המשימה באותו אומץ לב הנתבע על ידי האסון ללא תקדים, אשר אולי יתברר שאין לו כפרה. שרתוק רוצה לנסוע לאיסטנבול מיד כשיקבל את הוויזה הטורקית. למחרת היום כותב דוקטור ויצמן לאנטוני אידן, מודה לו על כך שהעביר את הידיעה, אומר שהוא צריך היה זמן קצר, יום אחד, כדי להחלים מן ההלם שקיבל, והוא אומר, חובתי העליונה, it is of course my paramount duty to try and discover the course of action which offers the best hope of saving Jewish lives. חובתי העליונה היא לברר מה האפשרות להציל את חיי היהודים. הוא מבקש שני דברים, פגישה מיידית עם אידן וויזה, השגת ויזה טורקית למר שרתוק. למסמך הבא אחזור אחר כך. זאת היא ההצעה אשר עובדה בלונדון בתחילת חודש יולי, שהועברה כפי שבית המשפט יראה לאחר מכן למשרד החוץ הבריטי להפציץ מיד את מחנות המוות. אני אחזור לזה בהקשר הדברים. המסמך הבא הוא מברק משרתוק לסוכנות בלונדון. זה כבר מברק שהלך ישירות בצופן, ובית המשפט יראה שבעוד שהמברק יצא ב-15 ליוני, הוא נתקבל בלונדון ב-19 ביוני. מר שרתוק
הוא מוסר כי הוא חיכה באלפו 4 ימים עד שקיבל את האפשרות לראות את הידיד שהגיע ביום רביעי 7 ליוני. דיברתי איתו 6 שעות, מצאתי אותו מהימן ב100%. התרשמתי עמוקות מטוהר אופיו ורוחו. בהמשך מדווח מר שרתוק כי ראה את הנציב העליון יחד עם בן גוריון. הנציב העליון התקשר עם לונדון וביקש להעביר לויצמן את פרטי הערכה של הסוכנות לגבי המצב. מר שרתוק מסיים מברקו: עלינו לעשות הכל כדי להחזיק את הדלת פתוחה וכדי לאפשר לידידנו לחזור. עשו הכל להחיש נסיעתי, תודיעו לנחום, הכוונה היא לנחום גולדמן. המסמך הבא תאריכו 23 ביוני 44, כותב מר רנדל, אשר היה ממונה על מחלקת הפליטים כפי שאני מבין במשרד החוץ. על מה היה ממונה מר הול? מר הול היה האנדר סקרטרי. מר רנדל כותב לדוקטור ויצמן כי אין להעלות על הדעת שהשארתו של ברנד בקיירו מסמנת אי רצונה של ממשלת הוד מלכותו לתת דעתה לכל תוכנית מעשית להצלת יהודים הנמצאים עכשיו תחת האיום הגרמני. אבל אם התוכנית המיוחדת אשר ברנד הביא יש לה כל זכות לשיקול רציני, has any right to consideration, זאת שאלה עליה נדון כאשר מר שרתוק יגיע לכאן. המסמך הבא הוא הדוח הפנימי שהגיש מר שרתוק מיד בהגיעו ללונדון ב-27 ביוני. המשפט יראה שהוא הגיע בשעה 1 אחרי הצהריים ובשעה 6 באותו יום הכתיב את הדוח. יש פה פירוט הניסיונות להשיג את הוויזה לאנקרה, את החלטתו של מר שרתוק לנסוע בלי ויזה, את ההודעה מאנקרה לבל יבוא בלי ויזה, את הבטחתו של קצין בריטי גבוה, זה בעמוד 4, שלא יהיה כל קושי ביחס לשובו של מר ברנד. A high British officer assured our people that there would be no difficulty as regards his return. He was a definite undertaking. On the strength of it, Yoel Brandt left Turkey for Palestine. זאת הייתה הבטחה ברורה, בהסתמך עליה עזב יואל ברנט את טורקיה ופנה לארץ. שוב דיווח השיחה עם מר ברנט, זה כבר נמצא במסמך הקודם. אחר כך כותב מר שרת שחזר לירושלים, התראה עם מר בן גוריון, יחד הלכו לנציב העליון, הציגו את הדרישות המפורטות בעמוד 13. על ברנט לחזור, על שרת לנסוע ללונדון, יש לארגן מיד שיחות בדבר שחרור היהודים, יש לתת לגרמנים איזה רמז בדבר רצונו של הצד השני לנהל שיחות. יש פה הצעות אפשריות מי יהיה האדם אשר יבוא במגע עם הגרמנים. איזה עמוד זה? זה עמוד 13 למטה. מועצת פליטי המלחמה של ארצות הברית, ה-Intergovernmental Committee, זה היה גוף של חבר הלאומים אשר טיפל בפליטים, או הצלב האדום. בעמוד 14 מסופר על כך שהנציב העליון הודיע למר בן גוריון ולמר שרתוק פרטי שיחתו של ויצמן עם אידן. בה אידן אמר שיעשה הכל למנוע כאילו נראה שהדלת ננעלה. To avoid anything that might look like slamming the door. בעמוד 15 כותב מר שרתוק שהנציב העליון לא התרשם מנימוקיו בדבר הצורך לשובו של מר ברנט.
ובהמשך אותו עמוד אומר מר שרטוק, אמרתי אז כי ברנט לא היה עוזב את טורקיה בדרכו לסוריה אילו לא קיבל את ההבטחה. הנציב העליון הפסיקני בחריפות. אני יודע מה אתה הולך לומר. אתה הולך לומר שכאן הייתה הפרת אמון. אל תמשיך. התשובה היא פשוטה. זוהי מלחמה. מי היה הנציב העליון אז? ב-45 מקמייקל, כן? מקמייקל. 44. 44, מקמייקל. אחר כך מסופר על הקשר עם הקונסוליה האמריקאית. על הקשרים עם מר איירה הירשמן, על ההודעה למר סטיטיניוס שהיה אז שר החוץ האמריקני. נאמר פה שהירשמן התרשם מאוד מיושרו ואופיו של ברנט, ומר שרת מסיים בכך שהוא חזר לקיירו ויצא ללונדון באותו ערב. ב-30 הוצאו שוב הדרישות אשר הובאו בפגישה עם מר הול. זאת הפגישה שכבר הזכרתי אותה. מר אידן הביע את אהדתו העמוקה. הוא הוסיף אבל שעליו להיות זהיר באופן קיצוני, extremely careful. האויב כנראה משחק משחק סתמי. כשהוא עשה את הצעתו לקבינט ההרגשה הייתה שהוא, מר אידן, הלך רחוק מדי. יתרה מזאת, עליהם גם לשכנע את אמריקה ואת רוסיה. הם פעלו בהסכם עם אמריקה בכל העניין הזה, אבל עליהם להשיג גם הסכמתה של ברית המועצות. הקבינט הבריק למוסקבה ומחכים לתשובה. מר שרת מוסיף כי ההצעה לשלוח את בדר עדיין בעינה עומדת. הוא חושב שהגרמנים מוכנים לעשות עסקה. מר שרת מוסיף שהוא חושב שיש לשלם את כופר הנפש כדי להציל את חיי היהודים. מר אידן מפקפק אם זאת היא הדרך הנכונה. Mr. Eden doubted whether that was a possible course. ביחס לנסיעתו של מר בדר, הדבר מוטל בספק. מר שרת אומר כי השאלה היא מה ברנט ייקח עמו חזרה כאשר ייסע חזרה. כאן דוקטור ויצמן מפרט בקצרה את פרטי העד ממואר שאינו קשור עם שליחותו של ברנט. וכאן אני חוזר לעד ממואר. אלה הן הדרישות שהציג דוקטור ויצמן במסמך הקודם. זה בסעיף 3 כדי להציל את יהודי הונגריה. יש להודיע לגרמנים על ידי גוף כלשהו שמוכנים לשוחח על הצלת היהודים. ההפצצה יש לבוא בדברים עם מיניסטריון האוויר. הוא כבר דיבר עמהם על הפצצת מחנות ההשמדה, לפי דרישת הסוכנות הוא ידבר כעת גם על הפצצת הרכבת. דוקטור ויצמן מסיים ואומר, כן, ונצטרך עוד להיפגש כדי ליצור פעם מצב דברים שטרגדיה כזאת לא תהיה אפשרית עוד.
כאן אני חוזר למסמך מ-11 ליולי, אשר דלגתי עליו קודם, שאנשי הסוכנות הגישו אותו בשיחותיהם בלונדון. דנים כאן באפשרויות ההפצצה, בנימוקים בעד ונגד, ומגיעים למסקנה שההפצצה הזאת היא חיונית מפני שיהיה לה מכל מקום אפקט מרתיע. היא גם תשכנע את החוגים הגרמנים המקווים עדיין לאיזה חסד של בנות הברית, כי אומנם בנות הברית רואות ברצינות את רצח היהודים כמעשה הראוי לתוכחה, the genuineness of allied condemnation of the murder of Jews. אולי זה יוביל ללחץ נגד המשך ההשמדה, possibly result in some internal pressure against a continuation of the massacres. ובסוף, כדי לשכנע את בנות הברית באופן נוסף, כי כדאי לעשות את זה, מוסיפים שמחנה אושוויץ גם כולל מפעלים גרמנים, מפעלי חימוש גרמנים העובדים בשביל סימנס וקרופ. זה הוכן כאן בירושלים? לא, זה הוכן בלונדון. לונדון 11/7/44. על ידי הסוכנות? על ידי הסוכנות. באותו יום בו נתקיימה הפגישה, דיווח מר שרת גם למר בן גוריון וגם למר נחום גולדמן במברק שהעתיקו נמצא אצלכם על הפגישה עם עידן. מר שרת הרגיש שזמן הוויכוחים עבר, stage of temporizing over, definite steps imperative if remote chance of saving remnants not to be missed. We realize our proposals are unorthodox and unprecedented, but that they are warranted by tragedy which is without parallel or precedent. צעדים מיידיים הם הכרחיים אם אנחנו חושבים על איזה אפשרות של הצלת שארית הפליטה. אנחנו יודעים כי הצעתנו הן ללא תקדים, אבל הן מחויבות המציאות על ידי הטרגדיה שגם לה אין תקדים או הגבלה. מר שרת נפגש ב-12 ליולי עם מר רנדל במשרד החוץ. שוב מדובר על שליחותו של ברנט, שוב מבקשים לשלוח את באבר לבודפסט. הצעה אלטרנטיבית לשלוח את קולמן מן הגוף הממשלתי המשותף, Intergovernmental Committee של חבר הלאומים, שמא הוא יהיה זה אשר ישכנע את הגרמנים כי אומנם בנות הברית מוכנות לנהל את המשא ומתן. מר שרת מציע בהמשך הדברים בעמוד 4 כי תיעשה הודעה שכל היהודים בארצות הכבושות על ידי הנאצים יוכרזו כבני חסות בריטים או בני חסות אנגלו-אמריקאים. מר רנדל השיב מיד כי זה כבר נידון ונדחה. מר רנדל הודיע למר שרתוק ב-15 ליולי כי ההצעה להפציץ את מחנות המוות מקבלת טיפול, כי נעשתה פנייה לממשלה הסובייטית ופנייה אישית ממר עידן למר מולוטוב. הוא מבקש להודיע לדוקטור ויצמן. הדיון כנראה צריך היה להימשך מ-6 ליולי ועד 1 לספטמבר, כי ב-1 לספטמבר 44 כותב ריצ'רד לו, הפרמננט אנדר סקרטרי של משרד החוץ, אותה שעה אם אינני טועה, לדוקטור ויצמן לאמור:
תזכור כי בפגישתך ב6 ליולי דיברת עם מיניסטר החוץ על הפצצת מחנה בירקנאו בשוודיה העילית ועל הזוועות אשר נעשות שם על ידי הגרמנים כלפי יהודים, הונגרים ואחרים. שאלת על צעדים שאפשר לעשותם כדי לשים קץ לדבר או כדי לפחות להפסיק את הזוועות, את השחיתות, והצעת שמשהו יושג אם נפציץ את המחנות וגם אולי את הרכבות המוליכות אליהם. כפי שהובטח, מר אידן הביא את הדבר מיד לידיעת מזכיר המדינה לענייני האוויר. העניין נידון באופן המלא ביותר על ידי צוות חיל האוויר, אבל אני מצטער להודיעך כי עקב הקשיים הטכניים הגדולים, מטה חיל האוויר, כן? Air Staff, כן, מטה חיל האוויר, I'm sorry to have to tell you, אני מצטער להודיעך כי עקב הקשיים הטכניים הגדולים הכרוכים בדבר, אין לנו ברירה אלא להימנע מלהזדקק להצעתך בנסיבות הנוכחיות. אני מבין כי ההחלטה הזאת תהיה אכזבה בשבילך, אבל היינה בטוח כי העניין נידון באופן מלא. מה היו הקשיים הטכניים? זה אולי ידוע לכותב המכתב, לי לא ידוע, אדוני. שלעצמי אני חושב שלא היו. אין מסמך נוסף לברר מדוע, מה יש? מסמך לא. או תרשום. אבל אולי יש תרשומת אחרונה שתבהיר את העניין. האחרונה, אני רק מאזכר עוד מכתב, ג'יי.אם מרטין, המזכיר הראשי של ראש הממשלה הבריטי, צ'רצ'יל, איפה זה? כותב לדוקטור ויצמן, איפה המסמך הזה? זה נמצא אצלכם אדוני, מ-30 לאוקטובר 44, אם איננו אני מוכן מיד לתיתו, הוא צריך להיות בקופיות, איננו? אז אם הוא ודאי ישנו בפוטוסטטים, במסמך האורגינלי, זה המסמך הלפני האחרון. כן, פה הוא ישנו, אבל לא... אני מצטער אם זהו שמו. עוד העתק? נתתי שניים, עוד אחד. אם יש. יש, אבל עם תוספת קטנה, מזכיר ראשי של ראש הממשלה, אני רציתי רק לרשום לעצמי מה זה. ובכן, כאשר הייתה הפגישה במוסקבה באותו זמן, ויצמן פנה לשם, מר מרטין מודיע, אנחנו טיפלנו וגם שוחחנו על זה עם הסובייטים, וזהו. המסמך הבא זאת היא התרשומת שהוכנה לקראת עדותו האפשרית של דוקטור ויצמן בפני בית הדין הצבאי הבינלאומי. תאריכה נובמבר 45, והיא אומרת כלהלן: בתחילת שנת 44, כאשר היו עוד למעלה מ-700,000 יהודים בחיים בהונגריה, הציעה הסוכנות היהודית לשלטונות הבריטים להצניח מאות יהודים פלסטינאים לתוך הונגריה, אשר בדעתם השקולה של החוגים צבאיים בריטים יכלה לעזור לבנות הברית באופן צבאי ויכלה להיות בת ערך למניעת ההשמדה של רבים מיהודי הונגריה שחיו אז. כאשר תוכנית זאת אושרה על ידי כל הגופים הצבאיים בעלי הסמכות ונעשו סידורים לבצע את התוכנית, משרדי המושבות והחוץ התערבו ועקב שיקולים פוליטיים הורו לשלטונות הצבאיים להימנע מכך.
אלה המסמכים שרציתי. Hat Ihnen der Eichmann offen gesagt, dass von oben der Befehl sei, die Deportationen ständig laufen zu lassen und dass er aber bestrebt wäre, das jetzt abzustoppen durch den Vorschlag? Herr Verteidiger, in dieser Linie gehört, wenn ich richtig beantworten darf, die Frage, dass Krumai Wisliceni ja gesagt haben, sie hätten unsere Forderungen bei dem für die Judendinge Verantwortlichen, im ganzen Reichsgebiet Verantwortlichen Eichmann und in Berlin unterstützt. Und wenn wir einen Plan für die Auswanderung aller Juden vorlegen könnten, dann hätte der Aussicht auf Erfolg. Eichmann hat mir nie gesagt, dass er will keine Deportation, er will nicht die Juden retten. Eichmann hat mir gesagt, die Worte, die ich erwähnte, ich habe sie prüfen lassen, festgestellt, dass sie noch leistungsfähig sind. Ich bin bereit, Ihnen 1 Million Juden zu verkaufen. Ware für Blut, Blut für Ware. Er hat mir an anderen Stellen gesagt, dass er von seinen höchsten Instanzen Erlaubnis bekommen hätte. Ich weiß nicht, ob er gesagt hat, Erlaubnis oder Befehl oder so etwas bekommen hätte, diese Verhandlungen zu führen. Aber mit keinem Wort hat mir jemals Eichmann gesagt, dass er Wunsch hat, die Deportationen zu stoppen. Warum hat Eichmann dann so gedrängt und Ihnen auch bei der Ausreise eine so kurze Frist gesetzt? Eben um sie zu verunmöglichen. Wie kann man 1 Million Menschen in 8 Tagen, in 14 Tagen evakuieren und so eine Sache erledigen? Eichmann hätte Ihnen erklärt, es ist deswegen Eile geboten, weil ich nur 14 Tage etwa diesen Abtransport aufhalten kann. Ich kann nur 14 Tage die Leute anderswo hinbringen, vielleicht nach Österreich. Und deswegen müssen sie sich eilen, sonst sitzen meine Vorgesetzten hinter mir. Länger kann ich es nicht aufhalten. Er sagt ganz einfach, ich fange heute an. Aber er versprach und hat leider dieses Versprechen nicht gehalten, dass er wird die Leute nicht sofort nach Auschwitz schicken, sondern zuerst 2 Wochen entweder in der Tschechoslowakei oder in Wien halten. Aber länger könnte sie nicht halten, könnte sie nicht auf Eis legen. Und Alte und Kinder müssten weg. Die Jungen und Gesunden könnten vielleicht arbeiten. Aber leider hat er das nicht gehalten. Er hat mich damit einem falschen Wort weggeschickt. Er hat die Leute gleich nach Auschwitz deportiert. Dem kalten und scheußlichen Vorschlag 100.000 gegen Lieferung, 1 Million gegen Lieferung von Waren. War dieser Vorschlag mit 10% ein guter kaufmännischer Vorschlag von Seiten Eichmanns? Ich nehme an, dass diese Frage ironisch gemeint ist, sonst verstehe ich sie nicht, mit kaufmännisch. Ja, er hatte gesagt, es wäre eine kalte, berechnende Sache gewesen. Und ich will nun wissen von ihm, ob er das Angebot als ein nüchterner, abzulehnender Vorschlag war, jemand kaufmännisch 10% anzubieten, ehe er eine Gegenleistung erbringt. Er hat mein Leben zerstört, denn er hat mir 1 Million Menschen auf den Buckel gebunden, die leider zum Großteil von ihm ermordet worden sind. Ich bin nicht fertig. Aber auf der anderen Seite, ich gebrauchte auch das Wort, dass ich musste mich, respektive wir mussten, ich spreche nicht von ich,
auch an einen Stromhalm halten, wenn wir eine Möglichkeit sahen, Menschen zu retten. Das letzte Angebot von ihm, dass er 10% im Vorhinein gibt, die Installationen in Auschwitz in die Luft sprengt, das habe ich gemeint, ist die Rettung. Das könnte sein die Basis für die Rettung unseres Volkes. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.